וידבר אדוני אל משה לאמור נשא את ראש בני גרשון גם הם לבית אבותם למשפחותם מבין 30 שנה ומעלה עד בן 50 שנה תפקוד אותם כל הבא לצבות צבא לעבוד עבודה באוהל מועד זאת עבודת משפחות הגרשוני לעבוד ולמסע ונעשהו את יריעות המשכן ואת אוהל מועד מכסהו ומכסה התחש אשר עליו מלמעלה ואת מסך פתח אוהל מועד ואת קלעי החצר ואת מסך פתח שער החצר אשר על המשכן ועל המזבח סביב ואת מטריהם ואת כל כלי עבודתם ואת כל אשר יעשה להם ועבדו על פי אהרון ובניו תהיה כל עבודת בני הגרשוני לכל מסעם ולכל עבודתם ופקדתם עליהם במשמרת את כל מסעם זאת עבודת משפחות בני הגרשוני באוהל מועד ומשמרתם ביד איתמר בן אהרון הכהן בני מררי למשפחותם לבית אבותם תפקוד אותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בן 50 שנה תפקדם כל הבא לצבא לעבוד את עבודת אוהל מועד וזאת משמרת מסעם לכל עבודתם באוהל מועד קרשי המשכן ובריחיו ועמודיו ועדניו ועמודי החצר סביב ועדניהם ויתד אותם ומטריהם לכל כליהם ולכל עבודתם ובשמות תפקדו את כלי משמרת מסעם זאת עבודת משפחות בני מררי לכל עבודתם באוהל מועד ביד איתמר בן אהרון הכהן ויפקוד משה ואהרון ונשיאי העדה את בני הקהתי למשפחותם ולבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בן 50 שנה כל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד ויהיו פקודיהם למשפחותם על 2,000
750 אלה פקודי משפחות הקטי, כל העובד באוהל מוהל, אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה, ופקודי בני גרשון למשפחותם ולבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בן 50 שנה, כל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד. ויהיו פקודיהם למשפחותם לבית אבותם 2,630 אלף פקודי משפחות בני גרשון, כל העובד באוהל מועד, אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני, ופקודי משפחות בני מררי למשפחותם לבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בן 50 שנה, כל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד. ויהיו פקודיהם למשפחותם 3,200 אלף פקודי משפחות בני מררי, אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה, כל הפקודים אשר פקד משה ואהרון, ונשיאי ישראל את הלוויים למשפחותם ולבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בן 50 שנה, כל הבא לעבוד עבודת עבודה ועבודת מסע באוהל מועד. ויהיו פקודיהם 8,580 על פי אדוני פקד אותם ביד משה איש איש על עבודתו ועל מסעו ופקודיו אשר ציווה אדוני את משה. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, מזכר עד נקבה תשלחו אל מחוץ למחנה תשלחום, ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם. ויעשו כן בני ישראל וישלחו אותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר אדוני אל משה, כן עשו בני ישראל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל איש או אישה, כי יעשו
מכל חטאות האדם, למעול מעל באדוני, ואשמה הנפש ההיא, והתוודו את חטאתם אשר עשו, והשיב את אשמו בראשו, וחמישיתו יוסף עליו, ונתן לאשר אשם לו, ואם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו האשם המושב לאדוני לכהן מלבד אל הכיפורים אשר יכפר בו עליו וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל אשר יקריבו לכהן לא יהיה ואיש את קודשיו לא יהיו איש אשר ייתן לכהן לא יהיה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם איש איש כי תסתה אשתו ומעלה ומעל ושכב איש אותה שכבת זרע ונעלם מעיני אישה ונסתרה והיא נטמעה ועד אין בה והיא לא נתפסה ועבר עליו רוח קנאה וקינאת אשתו והיא נטמעה הוא עבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא לא נטמעה והביא האיש את אשתו אל הכהן והביא את קורבנה עליה עשירית האפה כמחסורים לא יצוק עליו שמן ולא ייתן עליו לבונה כי מנחת קנאות הוא מנחת זיכרון מזכרת אבון והקריב אותה הכהן והעמידה לפני אדוני ולקח הכהן מים קדושים בכלי חרס ומן האפר אשר יהיה בקרקע המשכן ייקח הכהן ונתן אל המים והעמיד הכהן את האישה לפני אדוני ופרה את ראש האישה ונתן על כפיה את מנחת הזיכרון מנחת קנאות היא וביד הכהן יהיו מי המרים המערערים והשביע אותה הכהן ואמר אל האישה אם לא שכב איש אותך ואם לא סתית טומאה תחת אישך
הנקי ממי המרים המערערים האלה. ואת כיסתית תחת אישך וכי נתמת ויתן איש בך את שכובתו מבלעדי אישך והשביע הכהן את האישה בשבועת העלה ואמר הכהן לאישה ייתן אדוני אותך לעלה ולשבועה בתוך עמך בתת אדוני את ירחך נופלת ואת בטנך צבא ובאו המים המערערים האלה במעייך לצבות בטן ולנפיל ירח ואמרה האישה אמן אמן וכתב את העלות האלה הכהן בספר ומחה אל מי המרים וישקע את האישה את מי המרים המערערים ובאו המים המערערים למרים ולקח הכהן מיד האישה את מנחת הקנאות והניף את המנחה לפני אדוני והקריב אותה אל המזבח וקמץ הכהן מן המנחה את אזכרתה והקטיר המזבחה ואחר ישקט האישה את המים וישקע את המים והייתה אם נטמאה ותמעול מעל באישה ובא המים המערערים למרים וצוותה ותנה ונפלה ירחה והייתה האישה לעלה בקרב עמה ואם לא נטמאה האישה וטהורה היא ונקטה ונזרעה זרה זאת תורת הקנאות אשר תסתה אישה תחת אישה ונטמא או איש אשר תעבור עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והעמיד את האישה לפני אדוני ועשה לה הכהן את כל התורה הזאת וניקה האיש מעוון והאישה ההיא תישא את עוונה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם איש או אישה כי יפלי לנדור נדר נזיר
להזיר לאדוני מיין ושיכר יזיר חומץ יין וחומץ שיכר לא ישתה וכל משרת ענבים לא ישתה וענבים לחים ויבשים לא יאכל כל ימי נזרו מכל אשר יעשה מגפן היין מחרצנים ועד זג לא יאכל כל ימי נדר נזרו תר לא יעבור על ראשו על מלות הימים אשר יזיר לאדוני קדוש יהיה גדל פרה שער ראשו כל ימי הזירו לאדוני על נפש מת לא יבוא לאביו ולאמו לאחיו ולאחותו לא יתמע להם במותם כי נזר אלוהיו על ראשו כל ימי נזרו קדוש הוא לאדוני וכי ימות מת עליו בפתע פתאום ותימא ראש נזרו וגילח ראשו ביום תהורתו ביום השביעי יגלחנו וביום השמיני יביא שתי תורים או שני בני יונה אל הכהן אל פתח אוהל מועד ועשה הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש וקידש את ראשו ביום ההוא והזיר לאדוני את ימי נזרו והביא כבש בן שנתו לאשם והימים הראשונים ייפלו כי תמה נזרו וזאת תורת הנזיר ביום מלאות ימי נזרו יביא אותו אל פתח או אל מועד ויקריב את קורבנו לאדוני כבש בן שנתו תמים אחד לעולה וחבשה אחת בת שנתה תמימה לחטאת ואיל אחד תמים לשלמים וסל מצות סולת חלות בלולות בשמן ורקיקי מצות משוחים בשמן ומנחתם ונזקיהם והקריב הכהן לפני אדוני ועשה את חטאתו ואת עולתו ואת העיל יעשה זבח שלמים לאדוני על סל המצות ועשה הכהן את מנחתו
ואת נזקו וגילח הנזיר פתח אוהל מועד את ראש נזרו ולקח את שאר ראש נזרו ונתן על האש אשר תחת זבח השלמים ולקח הכהן את הזרוע בשלה מן העיל וחלת מצא אחת מן הסל ורקיק מצא אחד ונתן על כפי הנזיר אחר התגלחו את נזרו והניף אותם הכהן תנופה לפני אדוני קודש הוא לכהן על חזה התנופה ועל שוק התרומה ואחר ישתה הנזיר יין זאת תורת הנזיר אשר גידור קורבנו לאדוני על נזרו מלבד אשר תשיג ידו כפי נדרו אשר ידור כן יעשה על תורת נזרו וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אהרון ואל בניו לאמור כה תברכו את בני ישראל אמור להם יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן וימשך אותו ויקדש אותו ואת כל כליו ואת המזבח ואת כל כליו וימשכם ויקדש אותם ויקריבו נשיאי ישראל ראשי בית אבותם הם נשיאי המטות הם העומדים על הפקודים ויביאו את קורבנם לפני אדוני שש עגלות צב ושני עשר בקר עגלה על שני הנשיאים ושור לאחד ויקריבו אותם לפני המשכן ויאמר אדוני אל משה לאמור קח מאיתם והיו לעבוד את עבודת אוהל מועד ונתת אותם אל הלוויים איש כפי עבודתו ויקח משה את העגלות ואת הבקר ויתן אותם אל הלוויים את שתי העגלות ואת
ארבעת הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם ואת ארבע העגלות ואת שמונת הבקר נתן לבני מררי כפי עבודתם ביד איתמר בן אהרון הכהן ולבני קט לא נתן כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. ויקריבו אנשים את חנוכת המזבח ביום ימשך אותו ויקריבו הנשיאים את קורבנם לפני המזבח ויאמר אדוני אל משה נשיא אחד ליום נשיא אחד ליום יקריבו את קורבנם לחנוכת המזבח ויהי המקריב ביום הראשון את קורבנו נחשון בן עמינדב למטה יהודה וקורבנו כערת כסף אחת 30 ומאה משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה כף אחת 10 זהב מלאה קטורת פר אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עיזים אחד לחטאת ולזבח השלמים בקר שניים אלים 5 עתודים 5 כבשים בני שנה 5 זה קורבן נחשון בן עמינדב ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא יששכר הקריב את קורבנו קערת כסף אחת 30 ומאה משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה כף אחת 10 זהב מלאה קטורת פר אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עיזים אחד לחטאת ולזבח השלמים בקר שניים אלים 5 עתודים 5 כבשים בני שנה 5 זה קורבן נתנאל בן צוער ביום השלישי נשיא לבני זבולון אליאב בן חילון קורבנו קערת כסף אחת 30 ומאה משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה כף אחת 10 זהב מלאה קטורת פר אחד בן בקר
איל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה, סיר עיזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר שניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, זה קורבן אליאב בן חלון, ביום הרביעי נשיא לבני ראובן, אליצור בן שדאור קורבנו, קערת כסף אחת, שלושים ומאה משקלה, מזרק אחד כסף, שבעים שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, לולב השמן למנחה כף אחת, עשרה זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה, סעיר עיזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר שניים, אלים חמישה, דודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, זה קורבן אליצור בן שדאור, ביום החמישי נשיא לבני שמעון, שלומיאל בן צורי שדאי קורבנו, קרת כסף אחת, שלושים ומאה משקלה, מזרק אחד כסף, שבעים שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, לולב השמן למנחה כף אחת, עשרה זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה, סיר עיזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר שניים, אלים חמישה, דודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, זה קורבן שלומיאל בן צורי שדאי, ביום השישי נשיא לבני גד, אליסף בן דאואל קורבנו, קרת כסף אחת, שלושים ומאה משקלה, מזרק אחד כסף, שבעים שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, בלולב השמן למנחה כף אחת, עשרה זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה, סעיר עיזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר שניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, זה קורבן אליסף בן דאואל, ביום השביעי נשיא לבני אפרים, אלישמע בן עמיהוד קורבנו, קרת כסף אחת, שלושים ומאה משקלה, מזרק אחד כסף, שבעים שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, בלולב השמן למנחה כף אחת, עשרה זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה, סעיר עיזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר שניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, זה קורבן אלישמע בן עמיהוד, ביום השמיני נשיא לבני מנשה,
גמליאל בן פדצור, קורבנו קרת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, לולב השמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, סיריזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5 זה, קורבן גמליאל בן פדצור, ביום התשיעי נשיא לבני בנימין, אבידן בן גדעוני, קורבנו קערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, פלולה ושמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, סיריזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5 זה, קורבן אבידן בן גדעוני, ביום העשירי נשיא לבני דן, אחיעזר בן עמישדי, קורבנו קרת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, בלולה ושמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, סיריזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר 2, אלים 5, דודים 5, כבשים בני שנה 5 זה, קורבן אחי עזר בן עמישדי. יום ה-12 יום נשיא לבני אשר פגאיאל בן אוכרן, קורבנו קרת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, בולה ושמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, סיריזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5 זה, קורבן פגאיאל בן אוכרן, ביום 12 יום, נשיא לבני נפתלי, אחירה בן ענן, קורבנו קרת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, בלולה ושמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, סיריזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5 זה, קורבן אחירה בן ענן, זאת חנוכת המזבח, ביום הימשך אותו מאת נשיאי ישראל, קרות כסף
שתים עשרה מזרקי חסף שנים עשר כפות זהב שתים עשרה שלושים ומאה הכערה האחת כסף ושבעים המזרק האחד כל כסף הכלים אלפיים וארבע מאות בשקל הקודש כפות זהב שתים עשרה מלאות כתורת עשרה עשרה הכף בשקל הקודש כל זהב הכפות עשרים ומאה כל הבקר לעולה שניים עשר פרים אלים שניים עשר כבשים בני שנה שניים עשר ומנחתם וסעירי עזים שניים עשר לחטאת וכל בקר זבח השלמים עשרים וארבע פרים אלים שישים עתודים שישים כבשים בני שנה שישים זאת חנוכת המזבח אחרי הימשך אותו ובבוא משה אל אוהל מועד לדבר איתו וישמע את הכל מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות מבין שני הקרובים וידבר אליו. ענה בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. ענה בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. קבל רי